קיצור, אמרו לי, קח את הרכב 20% הנחה. אלא, אתה שיחקת אותה. ואני אצא פרייר, אבל זה רכב שיש... הלו, חבר'ה! מה קרה לכם? זה הטלפון שלי! הלו? בטי! אהלן! לא שכחתי. היום בערב. בטח מתוקה. ביי ביי. מה, חבר'ה? זה הצלצול. מה קרה? מה אתם... תגידי, אתה נורמלי? מה, אני אחליף צלצול? בסדר, מה קרה? אז תחליפו את הצלצול הזה. בסדר, סליחה, כולה טלפון. תירוף. בקיצור, עזוב אותך. המערכת סטריאו, סידרו לי on the house. ככה סתם, בתוך הרכב. רכב שיש לו מחירות. בטח, לי ולא אתה לא רוצה לדעת את הקומבינות. מה קרה לכם? אמרתי שאני מחליף צלצול, לא? הלו? פרוספר? לא, לא, אין כאן פרוספר. זה ביי. אנשים, פרוספר. עם גריאת שמונה. אתה מוכן לכבות את הצלצול שלו? מה קרה לך, נו? להשתיק את הצלצול? טלפון, מה? החלפתי צלצול, לא מספיק, מה? ברור. בסדר, אני אשתיק, סליחה, סליחה. בקיצור. לא רק שנתנו לי גם את הדיסקים, כל הטיפולים על החברה! מה, אני אצא פרייר אני? חבר'ה! או, הלו, חבר'ה! חבר'ה, זה הטלפון שלי! שמתי על רוטט!